לאור המתרחש בימים אלה בארצות הברית, סביר להניח שהקהילה היהודית תקדיש יותר אנרגיה ואמצעים כדי לתקן את החברה האמריקנית השבורה. יהיו לכך השלכות בין היתר על יחסי ישראל ויהדות ארצות הברית. לא רק על היכולת שלנו לשמור על יחסים אינטימיים, אלא על יכולתנו להבין ולקבל את הערכים היהודיים הכל כך שונים של כל אחד משני המרכזים היהודיים הגדולים. קרוב ל-90% מהאוכלוסייה היהודית בעולם חיה כיום במדינת ישראל או בארצות הברית. בהתחשב בהתפתחויות באירופה, קרוב לוודאי שהריכוז היהודי בשני המוקדים הללו יוסיף ויגדל. כשמדובר ביחסים בין ישראל לתפוצות, הכוונה היא בעיקר ליחסינו עם יהדות ארצות הברית. עתיד העם היהודי תלוי לא מעט בהעמקת היכולת להבין מהם מה הערכים והזהויות של כל אחד משני מרכזי העם היהודי. וכיצד ומדוע התפתח השוני ביניהם. דרך אחת למדוד את ההבדלים הפוליטיים והתרבותיים בין יהודים אמריקנים ליהודים ישראלים, היא האופן שבו כל קבוצה מתייחסת לשני הנשיאים האחרונים של ארצות הברית. ברק אובמה, שתומכיו היהודים כינו אותו בחצי צחוק, הנשיא היהודי הראשון, הזכיר להם את ימי התהילה של הברית בין היהודים לבין השחורים במאבקם לשוויון זכויות בשנות ה-60. ההסכם האיראני, שישראל ראתה בו איום ביטחוני, אם לא קיומי, לא פגע בתמיכתם הנלהבת של יהודים אמריקנים בנשיא אובמה. קרע דומה, רק הפוך, נכון לגבי הנשיא טראמפ. עבור רוב יהדות ארצות הברית, טראמפ מהווה איום אפילו קיומי לחברה האמריקנית, לתרבות הסובלנית שבתוכה יהדות ארצות הברית הצליחה לשגשג. סביר להניח שאם לישראלים הייתה זכות ההצבעה בארצות הברית, רובם היו מצביעים עבור טראמפ, שמדיניותו משקפת מנקודת מבט ישראלית עמדה ריאלית יותר למציאות המזרח תיכונית. וכמו שאנו הישראלים חווינו את התמיכה של יהודים אמריקנים באובמה כמעין בגידה, כך הם רואים בחיבוק החם של ממשלת ישראל את טראמפ. ישראלים ויהודים אמריקנים יכולים בצדק לשאול את עצמם האם נשארנו מחויבים לשמור על האינטרסים הכי בסיסיים אחד של השני. האם אפשר באמת לסמוך זה על זה בשעת משבר? אז איך מתמודדים עם הקרע? הצעד הראשון הוא להבין שכל אחד משני המרכזים היהודיים אימץ גישה פוליטית שמתאימה למצב הספציפית שלו. ההבדלים בינינו מתחילים בגיאוגרפיה. אפילו היום, למרות כל ההתפתחויות העוברות על החברה האמריקנית, יהודי ארצות הברית חיים בתפוצה הכי בטוחה וסובלנית מאלו שידענו אי פעם. לעומתם, אנחנו הישראלים חיים באזור הכי מסוכן והכי פחות סובלני בעולם. כתוצאה מכך, כל צד יצר אסטרטגיה הפוכה כדי להתמודד עם סביבתו. יהודים אמריקנים הם לרוב פתוחים לסביבתם, מחפשים בריתות עם מיעוטים אחרים, ומתייחסים לשכניהם כידידותיים. הנחת היסוד שלנו היא ששכנינו מהווים מקור לאיום ופורענות, ושעלינו להתייחס אליהם באמצעות הרתעה. כמו כן, ישראלים ויהודים אמריקנים, מדגישים לקחים שונים בזיכרון השואה. בישראל, המסר הוא הצורך להגן על עצמנו. בארצות הברית הלקח הוא סובלנות, חיזוק מערכת החיסון האמריקנית נגד גזענות, שהיא אסטרטגיה הגנתית של מיעוט. שורש ההבדלים בינינו הוא המתח שידענו בתקופות שונות בהיסטוריה היהודית בין שבטיות... ובין שאיפות אוניברסליות. כמובן, המתחים הללו קיימים בתוך החברה הישראלית ובתוך החברה היהודית-אמריקנית, אך לב הזהות הישראלית הוא המחויבות לעם ישראל ולמדינת ישראל. לעומת זאת, לב הזהות היהודית אמריקנית הליברלית הוא המחויבות לתיקון עולם. השבטיות והאוניברסליות מושרשות בתוכנו מאז הצו האלוהי לאברהם אבינו לך לך צור בידור מהסביבה שהכרת כדי שתהיה מקור לברכה לעולם ונתברכו לך כל משפחות האדמה. כל אחד משני המרכזים היהודיים מדגיש פן אחר, פן חיוני בזהות המורכבת של עם ישראל. באותה מידה, כל מרכז מבטא בדרכו את חוכמת ההישרדות היהודית, היכולת שלנו להתמודד עם אתגרים מורכבים. הסכנה היא שכל צד יתבצר באופן מוחלט בעמדתו, בשבטיות או באוניברסליות. שאנחנו הישראלים נתייחס לערכים אוניברסליים כמיותרים, או חמור מכך, כמכשול להישרדות בסביבה עוינת, ‫ושאחינו בארצות הברית יתייחסו לשבטיות יהודית כמיותרת, או כמכשול למחויבותם אוניברסלית. כל אחד משני המרכזים היהודיים חייב ללמוד לכבד את האסטרטגיה של האחר, כנכונה לנסיבות שלו, ולא כבגידה בערכים יהודיים. וכל מרכז זקוק לאינפוזיית ערכים מהאחר. יהודים אמריקנים זקוקים לחיזוק הסולידריות היהודית, ואנחנו הישראלים זקוקים לחיזוק הערכים האוניברסליים. הסכנה הגדולה ביותר ליכולת שלנו לתפקד כעם, ‫היא העמקת השסע הערכי בינינו. ‫כל צד חייב להעריך ולכבד ‫את הערכים של הצד האחר, ‫ולהכיר בכך שכל מרכז יהודי ‫פועל בדרכו ‫על פי ערכים יהודיים חיוניים. ‫איכות היחסים בינינו ‫יהווה מרכיב מרכזי ‫בעתידו של עם ישראל.